דבר ראשון, אני אספר לכם ממש בקצרה על עצמי. התחלתי לעסוק בוורדפרס לפני שנתיים בערך. הייתי מעצב אתרים כמו חלק מהאנשים פה, וניסיתי, חיפשתי דרכים בעצם לנהל את האתרים שאני בונה ללקוחות בצורה יותר טובה. לאט לאט הגעתי לכל מיני אתרים שונים וכל מיני מערכות כמו דרופל, כמו ג'ומלה, דברים שונים, חיפשתי מערכת שהכי תתאים לי, ובסוף הגעתי לוורדפרס. גיליתי שזו מערכת הכי טובה. בדרך במשך החיפוש הזה הגעתי לאתר שנקרא Theme Forest. עוד מעט אני אסביר בדיוק מה האתר הזה אומר ומה, איך פועלים איתו ולמה בחרתי להפסיק לעבוד כבן אדם שעובד עבור לקוחות ונטו לפתח תבניות וורדפרס ולמכור אותם בצורה המונית להמון אנשים במחיר נמוך. אגב, אני ממש מתרגש, זה הצעה ראשונה שלי בחיים, אז אם אני אהיה קצת זה, אני מצטער. אם אני אדבר מהר מדי, אז שוב סליחה. טוב, אז מה נדבר? נדבר על למה להיכנס לתחום הפיתוח. איך Theme Forest בעצם עובד ואיך נכנסים פנימה ואיך אנשים שהם לא מעצבים ולא מפתחים כן יכולים לעשות גם כן כסף דרך Theme Forest. אז כיום בתעשיית פיתוח התבניות יש המון חברות, יש את Elegant Themes, Woo Themes, Up Themes, Press 75, זה רק חלק מהחברות. לגודל של התמונות אין משמעות לגודל החברה, זה סך הכל תמונות שמצאתי. כמה דעתכם חברה כמו למשל Woo Themes מגלגלת בשנה? בפיתוח תבניות וורדפרס, מה שהם עושים, הם לא עושים אתרים ללקוחות, הם מפתחים תבנית אחת ומוכרים אותה בצורה המונית להמון המון לקוחות. כמה לדעתכם או להערכתכם חברה כזאת מכניסה בשנה? זהו, אז חברה הזאת מכניסה 2 מיליון דולר בשנה. בפיתוח תבניות וורדפרס לא עובדים עם לקוחות, עובדים תכלס רק על מה שהם רוצים ומוכרים את העבודה שלהם. אז למה בעצם כדאי להיכנס לתחום? יש כל כך הרבה תחרות, המון חברות, אנשים שכבר מצליחים. איפה יש מקום לי כבן אדם קטן להיכנס ולנסות בכלל לתפוס נתח משהו כזה? אז קודם כל, יש תמיד מקום ליצירתיות ויש תמיד מקום לחדשנות. כמו שאמרתי, זה עולם של עצמאות וחופש יצירתי. תמיד אתם יכולים לעבוד את המקום האישי שלכם ותמיד יהיה מי שיחשוב שהעבודה שלכם נראה יותר טובה משל Woo Themes או מכל חברה אחרת. וירצה לקנות אותה, ואני יכול להעיד על זה בעצמי. חוץ מזה, זה יתרון נוסף שבאמת יש לכם את העצמאות הזאת, שאתם יכולים לעצב ולבנות את האתר שלכם איך שאתם רוצים, בלי להיות מוגבלים לדרישות לקוח, כמו למשל צבעים מסוימים, מבנה מסוים, אתם יכולים לבנות את האתר איך שאתם רוצים, איך שלכם נראה נכון, ומי שאוהב, שיקנה, מי שלא אוהב, יכול להמשיך הלאה, זכותו. דבר שני, זה הכנסה פסיבית. כשאתם עושים אתר ללקוח, אתם מקבלים סכום מסוים פעם אחת וזה נגמר, או במקרה הכי טוב אתם עושים איזשהו ריטיינר עם הלקוח ומקבלים הכנסה חודשית על בסיס תמיכה כלשהי. במקרה הזה אתם יכולים להעלות תבנית אחת מוצלחת ל-Theme Forest שתכניס לכם כסף במשך שנים, כסף איכותי במשך שנים. אז הכנתי דמו קצר של דקה וחצי בערך, איך בעצם נרשמים כאומנים ל-Theme Forest ואפשר להתחיל לעלות תכנים. מקווה שזה יעבוד כמו שצריך. רק שנייה. צריך לחבר את הסאונד. שומע את זה אגב? תגידי לי בבקשה רק אם שומעים, כי אני לא בסדר את זה. אני מראה לכם עכשיו איך להירשם אצל Theme Forest. לוחצים כאן על Create Account. משם אתם מגיעים לדף הרשמה מאוד בסיסי, שם משתמש, סיסמה, אימייל, כמו בכל טופס הרשמה שאתם מכירים. בנוסף יש כאן גם את התנאים שצריך רצוי ומומלץ לקרוא, נוסיף פה קפצ'ה. זה הרשמה רגילה כלקוח, עוד לפני שאתם נכנסים כאומנים. יש חשבון ככה שנוכל לעשות את זה מהר. אחרי שמילאתם את הטופס בשלב הראשון, שולחים לכם אימייל לאימייל שאיתו נרשמתם. משם אתם נכנסים ומאשרים את ההרשמה שלכם בעצם. נוציאים על הלינק הזה, מצורף. יפה, סיימנו שלב 2 וגם שלב 3, וזהו, עכשיו אנחנו בעצם יכולים להתחיל לקנות דברים.
איך אנחנו בעצם הולכים להיות מהמצב של אנשים שיכולים לקנות דברים לאנשים שיכולים לקרוא דברים. אתם רואים כאן לינק שנקרא Become an Author. לוחצים עליו. אוקיי, מה שקורה עכשיו זה שבעצם כאן יש לכם הסבר קצר על מה זה בעצם T-Forest ועל האחוזים שאני תכף אסביר עליהם. כדי להיות בעצם אומנים בטימפורס שתוכלו למכור את המוצר שלכם, את התבניות וורדפרס או HTML או כל דבר אחר, אתם צריכים לעבור איזשהו קוויז, איזשהו חידון על כל הקוויז בעצם הוא לדעתי 8 או 10 שאלות על החוקים של האתר. אם תדעו את החוקים של האתר, תדעו על הקוויז. זה בעצם החוקים וזה הקוויז. אם אין לכם כוח לעשות אותו באופן עקרוני, אתם יכולים לעשות אותו כמה פעמים שאתם רוצים. אם אין לכם כוח לעשות אותו, אתם מוזמנים להריץ חיפוש בגוגל לתשובות שלו, ואני בטוח שתמצאו, אני מצאתי במקרה, למרות שבזמנו אני אשכרה עשיתי את זה. הנה יש פה 10 שאלות, שאתם יכולים לעשות אותם אלפי פעמים עד שתעברו את הקוויז הזה, וברגע שסיימתם והשלמתם אותו, אתם יכולים להתחיל למכור תבניות ב-T-Forest. אחרי שתשלימו אותו, בעצם יהיה לכם איזשהו מין אייקון קטן כזה של V, שאומר בעצם שאתם אומנים ב-T-Forest, שיכולים לקרוא את העיצובים שלכם. טוב, אני אחזור על זה בקצרה שוב פעם, כי נראה לי דיברתי מאוד מהר בסרטון הזה. בגדול אתם נרשמים כצרכנים, ואחר כך אתם נרשמים כאומנים, אתם צריכים לענות על איזשהו חידון של 10 שאלות, שאתם יכולים לעשות כמה פעמים שתרצו, עד שתעברו. ברגע שנרשמתם, אתם יכולים להתחיל למכור תבניות HTML, WordPress, PSD ועוד מלא מערכות מתוכן שונות. איך T-Forest בעצם עובד, ולמה בעצם הם פיתחו עבורכם את הפלטפורמה הזאת? T-Forest יצאו מנקודת הנחה שאם אתם מוכרים דרכם את העיצובים שלכם, אין צריכים לקבל נתח מההכנסה שלכם. בתור מעצבים מתחילים אתם מקבלים 50%, וככל שאתם מכניסים יותר כסף ואתם מקבלים יותר כסף, אתם גם עולים ברמת האחוזים ואתם מקבלים יותר כסף לעצמכם. זה במידה ואתם אומנים אקסקלוסיביים. אומנים אקסקלוסיביים זה אומר שתבנית שייצבתם ופיתחתם, אתם מוכרים אותה רק ב-T-Forest ולא בשום אתר אחר, לא באתר שלכם, לא בשום מקום אחר. אומנים לא אקסקלוסיביים זה אומר שאתם מפתחים תבנית ויכולים לקרוא אותה בעוד פלטפורמות אחרות שמתחרות של T-Forest או באופן עצמאי, בכל דרך שתרצו, אבל אז אתם נשארים על 25% תמיד, אין אפשרות לעלות והרבה פחות רווח. בואו נדבר על דרישות קבלה של תבנית. החלטתם שאתם רוצים לעלות עכשיו תבנית, מה אנחנו צריכים לעמוד בהם, דרישות הסף, כדי להתקבל ל-T-Forest. דבר ראשון, התבנית שלכם צריכה להיות עם עיצוב איכותי ואסתטי. אם תסתכלו על שתי התמונות כאן, אפשר לראות שהתמונה השמאלית זה אותו בן אדם שהגיש עיצוב, התמונה השמאלית זה דבר שלא התקבל, זה הדרישות ודברים שלא התקבלו, התמונה הימינית זה תמונה אחרי שהוא עשה שינויים והתקבלה. דבר ראשון מה שהוא עשה זה שם תמונות אמיתיות, שזה מאוד מאוד משפיע. ברגע ששם תמונות אמיתיות הלקוח יכול להבין איך אתה הולך לראות, איך הדברים הולכים לראות בפועל. דבר שני, כמו שאתם רואים, הוא עשה את הלינקים שהיו באדום וכמעט לא קריאים, עשה אותם בכפתור הרבה יותר בהיר, שינה את צבעי הכותרות לדברים הרבה יותר קריאים, הוסיף הצללות, הוסיף ריווח בטקסט עצמו, זאת אומרת, יצר עבירה הרבה יותר נעימה, ובאמת, התמונה מצד ימין, הרבה יותר קריאה והרבה יותר נעימה לגולש. דבר שני, זה טיפוגרפיה נכונה. זה נושא שאפשר לעשות עליו הרצאה שלמה בפני עצמו, אבל אני ממש אקצר. דבר ראשון, לא להשתמש ביותר מדי פונטים. זאת אומרת, בעיצוב אתר לא צריך להיות יותר משתיים, גג, שלוש פונטים. פונט אחד שאמור באופן כללי להיות לכותרות, פונט אחד שאמור להיות לתוכן. חשוב לבחור פונטים שהם קריאים ושנעימים בעין, וחשוב מאוד לשמור על ריווח נכון בין שורות. כמו שאתם רואים, שתי התמונות האלה, צד שמאל טיפה פחות קריא, יותר צפוף, צד ימין יותר נעים לקרוא. כמות התוכן פחות משפיעה על כמה שהאתר שלכם יראה עמוס. כמה שיהיה יותר רווח וספייס בין המשפטים, בין חלקים, יהיה יותר מקום לטקסט לנשום, וכמות התוכן לא באמת משנה. דבר שלישי, קוד תקני ואיכותי. גם בשבילכם וגם בשביל הלקוח, כמו שאתם רואים, הקוד הזה לא ממש מובן, ומי שעשה אותו לא באמת יכול לצפות שמישהו ירצה לקנות משהו כזה. גם המפתח שיצא לבוא לעיצוב הזה עוד כמה זמן ולעשות איזשהו עדכון, לא יוכל לעבוד עליו. חשוב לעשות קוד מסודר, עם קומנטינג, עם הערות, עם הפרדים בין חלקים, לעבוד סמנטית נכון. ככה נראה קוד שהוא הרבה יותר מסודר. יש הערות, באותה שנגמר חלק, מתחיל הדר, מתחיל לוגו, נגמר לוגו וכולי. כל האלמנטים מסודרים בצורה סמנטית והגיונית. דבר רביעי, דרישות דפדפנים. חשוב שהאתר שלכם יעבוד בכל הדפדפנים המודרניים היום.
עד לפני כמה זמן היה צריך לתמוך גם באינטר אקספלורר 7, ולפני לדעתי 4 חודשים בערך הורידו את התמיכה בזה. היום מספיק שהאתר שלכם יתמוך באקספלורר 8, כרום, פיירפוקס, אופרה, ספארי, ורצוי גם דפדפנים נוספים, אבל זה לא חובה. דבר אחרון וחמישי, זה תיעוד, שזה בעצם דוקימנטיישן. זה הדבר הכי חשוב בתבנית שלכם, וישפיע מאוד על כמה מחירות תעשו. חשוב שעם כל קובץ שאתם מוכרים, תביאו חומר הסבר ללקוח על כל פיצ'ר מיוחד שבניתם. אם בניתם פיצ'ר, לא יודע, של החלפת לוגו דרך וורדפרס עם העלה, תסבירו לו איך משתמשים בזה. אם בניתם איזשהו admin panel או איזשהו custom post type מיוחד, ואתם רוצים להסביר לו איך הוא עובד, תעשו איזשהו סרטון, איזשהו הסבר. חשוב להביא קובץ הסבר טוב ואיכותי, וגם על זה אתם יכולים בעצם לא להתקבל עם הייצוב שלכם, עם התיעוד שלכם לא מספיק טוב. אוקיי, לא התקבלנו, מה עושים עכשיו? באופן עקרוני אפשר לצאת למלחמה נגד Theme Forest ולהחליט אני חסל את כולה, או שאפשר לפנות לכמה אופציות. אופציה ראשונה, לקרוא את האימייל הדחייה. Theme Forest לא סתם ייתנו לכם, לא התקבלתם, טוסו לי מהעיניים, יש להם אינטרס שתיכנסו פנימה. הם ייתנו לכם רשימה של דברים שלדעתם אתם צריכים לשפר. זה יכול להיות טיפוגרפיה, זה יכול להיות היררכיה עיצובית, שזה אומר דברים חשובים יהיו בגדול, דברים חשובים פחות יהיו יותר בקטן. זה יכול להיות כל דבר בעצם. לרוב האימייל שתקבלו יהיה אימייל די גנרי, אימייל כללי מאוד, ולא תוכלו לצאת ממנו הרבה. אז הדבר השני שאתם יכולים לעשות, זה לפנות לפורומים של Theme Forest. ב-Theme Forest עצמו יש פורומים נפרדים, שהם ממולאים, מלאים בקהילה תומכת של אומנים אחרים, שישמחו לעזור לכם להיכנס פנימה, ולהגיד לכם מה הדברים שאתם צריכים לתקן. אין מה לחשוש להעלות הייצוב שלכם, שאולי יגנבו לכם אותו או משהו כזה. גם אני חששתי בזה בהתחלה, זה ממש לא ככה. זה קהילה מאוד תומכת, ואנשים ישמחו ממש לעזור לכם. ודבר שלישי, אפשר לפנות ישירות לתמיכה של Theme Forest ולהגיד, אני רוצה ביקורת יותר ממוקדת, מה לא בסדר. המבקר שלי היה לצורך העניין, משה, אני רוצה שמשה ייתן לי ביקורת ממוקדת. א', ב', ג', מה היה לא בסדר, ומה הדברים שאני יכול לשפר ולתקן. אוקיי, בוא נגיד שאני יודע לעצב ואני לא יודע לפתח, או אני כן יודע לפתח, אבל אין לי מושג בעיצוב, איך אני יכול להיכנס פנימה? אז יש תקווה. אפשר לשתף פעולה. אני אישית יצא לי לקחת תבנית HTML שפיתחתי, ופנו אליי איזה כמה חבר'ה שפיתחו CMS מיוחד משלהם, ורצו להריץ עליו תבניות מוצלחות שהן עובדות ב-Theme Forest. פנו אליי, הבאתי להם את התבנית שלי והלבישו את זה עליהם, ועד היום אני עושה רווחים פסיביים לחלוטין, הם מתעסקים בתמיכה, הם מתעסקים בהכל. כל מה שהבאתי להם זה תבנית מוכנה, והם נותנים לי הכנסה, 50% מכל ההכנסה, מכל כסף שהם מכניסים בחודש. אם אני לא מעצב ולא מפתח, עדיין יש תקווה, יש גם לכם אופציות מה לעשות. א', כל אופציה ראשונה זה תוכנית שותפים. יש ב-Theme Forest תוכנית שותפים מעולה, ככל שאתם מפנים יותר אנשים, הרווח שלכם יעלה כמו כל תוכנית אפיליאט. למי שלא יודע מה זה תוכנית שותפים, תוכנית שותפים זה, אתם בעצם משמשים כסוכנים של האתר. אתם מפרסמים את האתר בבלוג שלכם, באיזשהו ניוזלטר שיש לכם, לא משנה. כל בן אדם שמגיע לאתר פעם ראשונה ונרשם דרככם, מאותו רגע הוא שלכם. לא משנה מתי, אי פעם בכל שארית חייו הוא ייכנס ויקנה או יפקיד כסף בפנים, אתם גם יש 30% על זה. דוגמה לאתר שאשכרה בנה עסק מזה, זה אתר שנקרא Site Editor. אני אנסה לפתוח אותו שנייה. טוב, אם זה לעבוד אז אני אסביר. Site Editor זה אתר שכול כולו הוא תוכנית שותפים ענקית אחת לכל חברות פיתוח התבניות. כל מה שהוא עושה, כל יום שיוצא תבנית חדשה, הוא מפרסם את זה באתר שלו, ו... כל בן אדם שקונה דרכו, הוא מקבל על זה אחוזים, זה אנשים שעושים מזה עסק ואלפי דולרים בחודשים, רק מלהפנות אנשים, הוא לא עושה שום עבודה פיזית ביצירה. אופציה שנייה, זה אתרי אחות של Theme Forest. אם נגיד אתם לא מעצבים ומפתחים, אבל יש לכם קישורים אחרים, כמו למשל צילום, אתם יכולים למכור תמונות שלכם, אתם יכולים למכור קטעי קוד, אתם יכולים למכור קטעי סאונד, פלאש, יש מלא אתרים שכל אחד מתעסק בתחום אחר, ובכל אחד יש מקום לכל איש יצירתי אחר, אני בטוח שתמצאו דברים שאתם יכולים למכור ולעשות מהם כסף. יש שאלות? כן. וכמה באמת מכירת תוכנית יכולה להתפרנס לפתח?
אני יכול להגיד לך שעשיתי לפני, כמה לפני הרצאה עשיתי סקר בקרב Team Forest, בקרב האומנים, ענו לי בערך 100 אנשים. באזור, כל בן אדם מתחיל בערך, עושה בין 100 ל-500 דולר בחודש, בתווית הראשונה שלו, בערך. היא מצליחה והיא טובה. אחרי שיש לך בערך 3 תבניות, אתה יכול להגיע, אם היא מצליחות, בין 1,000 ל-2,000 דולר בחודש, בכיף. הכנסה פסיבית כאילו. כל מה שאתה צריך לעשות באופן כללי זה לתמוך פה ושם בלקוחות, וזהו, אני אישית פיתחתי כאילו פורום התמיכה על האתר שלי, כדי שיהיה לי יותר נוח לנהל את התמיכה. באופן כללי, אם אתם עושים עיצוב טוב ועושים תיעוד כמו שצריך, אין סיבה שיהיה לכם יותר מדי בקשות תמיכה, והפוטנציאל ההכנסה הוא גבוה. האומנים המובילים בטים פורסט, לעומת זאת, יש להם אולי 20-30 עיצובים, זה אנשים שעושים עשרות אלפי דולרים בחודש, פסיבי, מעלים עיצוב פעם בכמה חודשים, ומתפרנסים מזה לגמרי, זה העבודה שלהם כאילו. חופש יצירתי, וזה החלום של כל דעתי מעצב ומפתח. זהו, יש עוד שאלות? כן. איך אתה מקדם את התבנית בתוך האתר? דבר ראשון, האתר עובד על בסיס זה שהתבניות הראשונות נמצאות ראשונות. אם התבנית שלך מספיק טובה, Team Forest יכולים לבחור בתבנית שלך כתבנית Featured, שלשבוע היא תהיה במקום קבוע בדף הבית, אם תהיה מספיק טוב. אני אישית מקדם את התבניות שלי גם בתשלום. קניתי כמה פרסומות ברשת שנקראת Buy Sell Ads, אם אתם מכירים. זה רשת של פרסומות בכל מיני בלוגרים, בכל מיני בלוגים. אני משקיע באזור 100-200 דולר, וזה מכניס לי באזור 500-600 דולר בחודש, כאילו חזרה, אז זה משתלם לי. חוץ מזה, אתה יכול גם לשווק את זה בטוויטר, בפייסבוק, חברים שלך, כל צורה אפשרית שאתה יכול לחשוב עליה, זה מומלץ. כרגע יש עוד, דעתי, עוד אתר אחד או שתיים שמתחרים בטים פורסט, אחד זה מוג'ו סימס ואחד שנקרא דיזיין וולט. שתיים אתרים יחסית קטנים, אני ניסיתי להיכנס לאחד מהם ולהגיד תבנית אחת, והכמות התנועה שמגיעה למוג'ו סימס ואחרים ממש נמוכה. טים פורסט זה אתר שנכנסים אליו מיליוני גולשים ביום, אז הפוטנציאל הרווח הוא הרבה יותר גבוה. חוץ מזה, שאתם לא חייבים למכור דרך שום פלטפורמה אחרת, אתם יכולים למכור דרך בעצמכם, דרך אי-ג'אנקי או דברים אחרים, שזה בעצם למכור את הייצוא שלכם עצמאית, הם דואגים לכל העברה דרך פייפל. אז זה גם משתלם, היה איזה ייצוא שניסיתי למכור בהתחלה באופן עצמאי, הלך סבבה, אבל לא באותה תנועה, ברגע שהגעתי לטים פורסט, היום הוא על 600 מכירות בערך, תוך 5 חודשים, 6 חודשים. אז זה שווה. כן. זהו, שכחתי לציין את זה, זה מאוד חשוב, כשאתם מעלים תבנית וורדפרס, אתם חייבים להעלות אותו ברישיון של GPL. זו דרישת סף, אתם פשוט מצרפים קובץ מסוים לזה שלכם והרישיון ה-GPL. מה שזה אומר, שבאדם שמוריד תבנית שלכם יכול להתקרחן עליה, שורה תחתונה, ולעשות מה שהוא רוצה, אבל זה עדיין משתלם. למרות שהוא יכול להוריד את הקרדיט שלכם, יש לו את הזכות לקחת ולהוריד כל הזכויות שמורות לפז עריכה נגיד, הוא יכול להוריד את זה, זו זכותו המלאה. אבל לוקחים את זה בחשבון ברגע שאתם עושים מחירה המונית. אם היית עושה מחירה לקוח, כנראה שהיית משאיר את זה. ברגע שאתה עושה מחירה למאות, אלפי לקוחות, אתה מוכן להתפשר על זה. כן. פעם זה היה ככה שהיה מספיק לעצב דף בית ודף פוסט, אם היית מעצב דוגמה בלוג. היום כמעט, וזה נדיר שזה יתקבל, צריך לפחות לדעתי דף בית, דף תוכן ודף יצירת קשר. כמעט כל התבניות היום שמועלות, יש להם דף בית, דף פורטפוליו של הצגת עבודות, דף מי אנחנו, שירותים, יצירת קשר עם איזשהו טופס. אפשר להוסיף עוד דברים, יש אנשים שמוסיפים גם דף של פרייסינג למוצרים שלהם. ככל שתוסיף יותר, אתה נגיע ליותר לקוחות וזה יותר מחירות. יש תבנית אחת שדעתי כיסה כמעט את כל האפשרויות הקיימות לדפים, והוא עשה לדעתי באזור 100 אלף דולר מתבנית אחת, בתקופה של שנה. תבניות וורדפרס נעות מ-30 דולר עד הכי טובות 40 דולר, שזה די נדיר, אבל זה בערך 30 או 35. זה מחירים שהם קובעים, זה לא מחירים שאתם קובעים, אתם לא יכולים להחליט, אוקיי, התבנית שלי מצוינת, אני רוצה לגרור אותה ב-70 דולר. הם קובעים את המחירים קבועים. תבניות HTML זה בין 10 דולר לדעתי עד 18 או 20, ותבניות PSD, שזה בעצם רק עיצוב, נמכרים ב-8 דולר. עוד שאלות? כן. זה אומר שדף יצירת קשר
אני לא בטוח שהטופס הוא חובה, זאת אומרת, זה לא משהו שמוצג בדרישות, אבל אני ממש ממליץ לעשות את זה, ויש מלא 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 טפסים של אופן סורס שאתה יכול להוריד ולשלב באתר שלך ממש בקלות. אם לא יהיה לך טופס יצירת קשר, כנראה שיהיה לך הרבה הרבה פחות מכירות. ככל שתוסיף יותר פיצ'רים, אתה פונה ליותר קהל. ככל שאתה פונה ליותר קהל, זה יותר מכירות. כן. כן, נכון היום גם אפשר, אם יש פלאגינים שהם קריטיים לתבנית שלכם, כמו למשל, יש לכם איזה תבנית של פורטפוליו, ואתם רוצים שיהיה איזשהו סקשן של עדויות לקוחות, testimonials, כאילו. אתם יכולים להגיד ללקוח, תשמע, תוריד את התוסף הזה ותתקין אותו, ואחרי זה תוכל להשתמש לתבנית כמו שצריך. או שאתם יכולים אשכרה לכלול את הפלאגין בקובץ ההורדה שלכם, ולהגיד ללקוח, הפלאגין נמצא שם ושם, וזה בסדר לחלוטין, התבנית שלכם לא חייבת לבוא כמשהו שלם ממלואו, אתם יכולים להתבסס על פלאגינים, זה עדיין לגיטימי. שם, מה שאלת? היום בעידן של הפיראטיות, ברגע שהמחירים גבוהים $30-$40 לתבנית, זה באמת משתלם עדיין לפתח? אני יכול להגיד לך שכמעט, נגיד 90% מהתבניות אפשר להשיג בצורה פיראטית, בטים פורס. מה שאתה לא מקבל זה תמיכה. קרה לי אישית כמה פעמים שהגיעו לקוחות לכאורה, אנשים שהשיגו תבניות שלי בצורה פיראטית, ביקשו תמיכה. יש דרך, בטים פורסט פיתחו דרך שאפשר לוודא שהבאנם אשכרה קנה את התבנית מכם. הוא בעצם צריך לשלוח מהדף פרופיל שלכם, הוא צריך לשלוח לכם אימייל, יש שם טופס. עם הטופס הזה אתם מקבלים לינק, ואפשר לוודא שהבאנם קנה את התבנית מכם. אם הוא לא קנה מכם, כנראה שהוא השיג את זה בצורה פיראטית, אפשר להגיד לו, אחי, שיהיה בהצלחה, לא קנית אותה, אם אתה רוצה תמיכה, חפש את החברים שלך. קרה לי כמה פעמים שעשיתי את זה, אמרתי לבן אדם, תוך 20 שניות ראיתי שהוא קנה אותה, ואז תמכתי בו. אתם יכולים גם לבחור אחרי זה, לא יתמוך בו, להגיד לו, תשמע, בכל זאת התחלת עם פיראטית ובצורה פיראטית, ואני לא רוצה לעזור לך. אבל אני שנוליץ כן לתמוך, כי בכל זאת בסוף הוא קנה, אז מגיע לו לקבל על זה תשלום. זהו. עוד שאלות? כן. בעצם אתה מדבר על צורה פיראטית, אבל אם זה GPL, אז אתה לא יכול למנוע אנשים להפיץ את זה. נכון, באופן עקרוני, כשאתה מוכר תבנית בטים פורסט, יש שתי רישיונות. יש רישיון לשימוש יחיד, זאת אומרת, הבן אדם קונה את זה, משתמש את זה לעצמו, או ללקוח שהוא רוצה למכור לו, ויש רישיון למכירה המונית, זאת אומרת, אתה קונה את זה, ויש לך רישיון למכור את זה לכמה וכמה לקוחות. אני לא יודע אם יש לטים פורסט דרך לפקח על זה, אני מאמין שלא. יש אנשים שהם מספיק ישרים כדי לקנות את זה, ולעתי הרוב האנשים לא, אבל זה עדיין משתלם. אני יכול להגיד לכם שתבניות שמוכרות ב-35 דולר אתם עושים 100 מחירות, תעשו 50%, אתם עושים כמה אלפי דולרים מתבנית כזאת. זה נחמד. עכשיו, יש אנשים שיבחרו לקחת טים פורסט כהכנסה צדדית, כמה שהם עושים כתחביב שלהם, כחופש היצירתי מהעבודה. יש אנשים שיבחרו לקחת את זה כעסק שלהם, ויש אנשים שעושים את זה, ומצליחים אחלה. זאת אומרת, יש בן אדם שאני מכיר, יש לו שתי תבניות סך הכל, כל אחת מהם מכרה באזור 1,300 מחירות, והוא עושה, נכון, היום פסיבית בין 5,000 ל-10,000 דולר פסיבי, הוא עושה מה שהוא רוצה, אין לקוחות, אין דרישות, חופש יצירתי מוחלט, שזה בשבילי היה הסיבה הראשונה שנכנסתי לשם. עוד שאלות? כן. מה אפשר לחדש עוד כל התבניות שיש שם באתר? זהו. כרגע, כמעט כל בן אדם שמעלה תבנית, מעלה תבנית שהיא מאוד כללית, שהיא יכולה להתאים גם לעסק, גם לפורטפוליו, גם ל... לא יודע. רופא שיניים, כל דבר כמעט יכול להתאים, שזה טוב כי אתה פונה לקהל רחב יותר, אבל לאחרונה יש טרנד שעולה לעשות תבניות נישתיות. למשל, יש תבנית שעשיתי שדי מותאמת לחברות אחסון אתרים, זאת התבנית הכי מוצלחת שלי עד היום, היא התבנית האחרונה שעשיתי, זאת אומרת, היא הכי פחות זמן בטים פורסט, והיא התבנית הכי מוצלחת שלי. יש מקום לנישה ולהיכנס לדברים יותר קטנים וספציפיים, ויש גם מקום לעשות דברים כלליים, זאת אומרת, התבניות הכי מוצלחות גם זה התבניות הכלליות יותר, התבניות שיתאימו לעסקים קטנים, לעסקים רציניים, לחברות סטארט-אפ, לרופאים, לעורכי דין, לכולם. אז תמיד אתה צריך למצוא איזשהו טוויק באיזה משהו מיוחד משלך, במיוחד בקטע העיצובי, זאת איזושהי אמירה, ואם אתה פותח טוב לפורפרס, אתה יכול גם לפתח פיצ'רים מיוחדים, להגיד שהפורטפוליו שלך עובד על custom post types עם סינונים לפי קטגוריות, כל מיני דברים שיכולו לשפר אותך ולהעלות אותך ביחס לאחרים, ישפרו אותם למחירות שלך. כן. מה אתה רואה את ה... עוד פעם? איזה תבניות אתה משתמש בזמן? לא הבנתי כל כך את השאלה. באיזה תבניות אני משתמש? כן, מה אתה בונה? אה. כלים?
אני דבר ראשון מתחיל מתבנית בסיסית שנקראת סטארקרס, זו תבנית שפיתח בחור בשם אליוט ג'יי סטוקס, זה האתר שלו. זו תבנית שהיא נקייה לגמרי ואפשר להתחיל לבנות עליה. יש המון מדריכים ברשת על איך להתחיל פיתוח תבניות וורדפרס. אני יודע שזה נראה מאיים וזה משהו שרק האנשים באוטומטיק או הגיקים המטורפים עושים. זה לא כזה מטורף, אני מבטיח לכם שאפשר להיכנס לזה מאוד בקלות. אני בן אדם שעד לפני שנה וחצי לא ידעתי מה זה HTML ו-CSS וורדפרס. שנה וחצי למדתי גם HTML ו-CSS וגם וורדפרס, זה אפשרי. זה ממש אפשרי אם אתם מוכנים להשקיע. יש מלא מדריכים, תרשימו Developing Custom WordPress Theme בגוגל, ואני בטוח שתמצאו לפחות 80 מדריכים איכותיים. חוץ מזה, אני אמליץ להתקין וורדפרס לסביבה לוקלית במחשב שלכם, עם XAMPP או אם יש לכם Mac, זה לדעתי MAMP, כדי שתעריצו את התבנית שלכם בצורה לוקלית ותראו שהכל עובד לפני שאתם מעלים אותה. וזהו, הדגש הכי חשוב בתמי פורסט שהחלק הקשה שם זה להתקבל. ברגע שאתם נכנסים, הרבה יותר קל להיכנס ולהעלות את התבניות, החלק של הקבלה זה החלק המאוד קשה, לא להתייאש מזה. 99% מהאנשים שמעלים תבנית לתמי פורסט פעם ראשונה לא מתקבלים. הסטנדרטים שם יחסית גבוהים, גם מבחינת ייצור וגם מבחינת קוד, אבל כל פעם שדוחים אתכם, תראו את זה כהזדמנות לעלות כיתה, הזדמנות לעלות רמה. מה שטים פורסט פיתח אותי בשנה וחצי האחרונות, זה לא מה שעשיתי בשש שנים האחרונות. הדרישות הגבוהות שלהם מפתחות אתכם ברמה האישית והמקצועית. אל תראו את זה כמשהו מבאס, תראו את זה כמה שנותן לכם הזדמנות לצמוח ולהתפתח. כן. אם היה לך איזה פלאגן ספציפי, עוד נשארתי, עוד מסוים, אתה מעדיף למכור אותו כפלאגין או לשלב אותו בתבנית, כי טיפה פחות כסף, אבל מה שנקרא להביא זאת חלק ממוצר שלם. את שתיהם. יש, כמו שאמרתי לכם, באתרי החוד של Theme Forest, יש אתר שנקרא Code Canyon. אפשר לקרוא שם פלאגינים, ואני אמליץ קודם כל לקרוא את הפלאגין שם, לתת לו שם, לתת לו קצת תנועה. אם הוא מצליח והוא טוב, שלבו אותו בתבניות. יש כמה מעצבים שפיתחו פלאגינים לסליידרים מעוצבים עם מעברים מיוחדים. שילבו את זה גם בתבניות שלהם, וככה הם מעלים את השווי של התבנית. הם מקבלים $35, גם תבנית וגם פלאגין שאמור לתת להם עוד $12. אז זה מעלה את הביקוש לתבנית שלך. אז אני ממש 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 ממליץ, קודם כל לפתח את הפלאגין, לעלות לקוד קניון, אם הוא מתקבל, להמשיך הלאה אחרי זה לפנים פורס. עוד שאלות? כן. אתה פותח גם את המערכת ניהול הפרויקט הפנימית שלך, שאתה פנימית בתוך הארגון, כן. אתה מתכנן שאתה מוכן? כן, אתה בא, קודם כל אתה משתמש בשלד הבסיסי של Theme Forest, סליחה, וורדפרס, ואתה יכול, רוב האמנים היום של וורדפרס מפתחים גם איזשהו custom admin panel מיוחד לזה שלהם, גם אני פיתחתי, וגם לזה יש מדריכים. זה לא משהו שבלתי אפשרי לעשות. אני מצאתי מדריך בנטטוץ, יש שם מדריך מאלף עד תף איך לפתח וגם קוד פתוח בסוף, שאתם יכולים להוריד, של admin panel, תורידו אותו, תנסו לשחק איתו, אני לקחתי אותו, הצפתי אותו, שיניתי אותו קצת, ויש לי כאילו admin panel שנקרא blues panel, יש לך שם אופציה להעלות לוגו, להחליף צבעים באתר, לשנות טיפוגרפיה והכל. שוב, ככל שתתן יותר אופציות על הכוח שלך, יותר מחירות. עוד שאלה? טוב, תודה רבה.